אז מה קורה כולם? כאן בוזי בסרטון ראשון בערוץ, וככה לפתיח של הסרטון אני רוצה להכיר לכם את עצמי, מה הולך להיות בערוץ, מה צפוי בערוץ ומה המסר שאני רוצה להעביר לצופים. אז בואו נתחיל. אז מי אני? אני מישל, אני גר בירושלים, אני מכיתה י' ואני אוהב גיימינג, מוזיקה ואומנות וגם תכנות. אני בעיקר משקיע בלימודים, אבל לפעמים אני קצת מפקשש, אבל בעיקר אני אוהב גיימינג. אז במה הערוץ מתעסק? הערוץ מתעסק בגיימינג, במשחקים כמו מיינקראפט, ברול סטארס, ולורנט, CSGO, Overwatch, פורטנייט וכו'. אז מה המודעות שאני בעצם רוצה להעלות לצופים בערוץ שלי? אז דבר ראשון אני רוצה להעלות את עניין המודעות של החברה. אנשים איכותיים שלא רבים זה עם זה ולא מקללים ושיודעים לכבד זה את זה. כמו כן זה גם קשור לשרת הדיסקורד של הערוץ שלי שיהיה גם בקישור בתיאור, שגם שם אני מצפה לכבוד בכולם. דבר שני, המודעות של לעזור למי שקשה. בערוץ היוטיוב שלי נהוג, וככה אני אנהג, וגם בשרת הדיסקורד, שאם אתם רואים שבן אדם קשה או לא מסתדר וקשה לו בשרת, או לא מבין מה צריך לעשות, תעזרו לו. תהיו אנשים טובים, תעזרו זה לזה. אבל זה ככה בקטנה, אני בטוח, ואני בטוח בזה שזה קטן לכם ושאתם מסוגלים לעשות את זה. אני מאוד מאוד מתרגש להתחיל את הדרך החדשה שלי בגיימינג ביוטיוב, אז כבר עכשיו תכתבו בתגובות איזה תוכן אתם הייתם רוצים שיהיה בהמשך בסרטונים. אני מבטיח להקשיב לכל אחד ולסמן לב ולהראות את התגובות בסרטון הבא למי שנתן את הרעיון. אז כן, אז כפי שאני אמרתי קודם, כנסו לשרת הדיסקורד שלי כדי לא להפסיד תכונים, ממש כיף שם, יש שם הגרלות הנייטרו, 2 נייטרואים פעם בחודש, 2 ממברים רנדומליים. אז תעקבו, תתנו לייק, תגובה, שתפו לחברים, ויאללה ביי. Hold up. Yeah. Swirl.